שלום, שמי צופית ואני מנהלת בית ספר ביקורים. אני מזמינה אתכם להצטרף להיכרות עם בית הספר. בואו, תצטרפו אליי. שלום, מה חשוב לדעת על בית ספר ביקורים? הדרך שלנו של ביקורים, אהבת תורה, חינוך אישי ולמידה מתחדשת. איך ללמוד תורה? דרך החוויה וההתנסות, העמל והיצירה. יוצרים בסדנה בעקבות התורה, חוקרים במרחב בית המדרש, מתמודדים בחידונים, ממחיזים מצגות, כך מכירים, לומדים ואוהבים. איך עושים חינוך אישי? מעניקים לכל התלמידים חונך אישי מבוגר שיפגשו פנים אל פנים. בונים תוכניות אישיות לתלמידים שנותנות מענים מותאמים לצרכים האישיים של כל תלמידה ותלמיד, כי כל אחד בעצם הוא יחיד ומיוחד. איך נראית ההתחדשות בלמידה? לומדים באופן עצמאי או קבוצתי במרחבי הלמידה. המורה מתווכת ועוקבת אחרי הלמידה. יוצאים לחווה או לעידן טכנולוגי, מתנסים בחצר או במרכולית, מלמדים את החברים או נפגשים לחברותות רב גילאיות, ועוד הרבה דברים, כי הלמידה מתרחשת בכל מקום ובכל זמן. מוזמנים לבקר ולהתרשם בעצמכם בימי הביקור המתוכננים. נשמח לראות את כולכם.